החלום שיש עוד מקום, שיום אחד יחדל להיות אלים. נעזור לי, תן בי מילים. מתי זה כבר יקרה? למה את זה? כמו בכל האהבות, שיום אחד ילמו הטילים. אנא עזור לי, תן בי מילים. מתי זה כבר יקרה? לראות כי אין כוח לחכות, שיום אחד לא יהיו עוד חללים. כן, זו התפילה שלי.